התחלנו? אנחנו נדבר היום על הבחירות. נתחיל מהעובדה שכדי להבין מה זה בחירות, נתחיל ממה שהרבי מסאטמר אמר, שאסור להצביע בבחירות. אבל גם אם אתה מצביע לאדם הכי צדיק שבעולם, אסור להצביע. רוצה להסביר למה הוא אמר את זה, ולהבין מתוך זה משהו מאוד מהותי וערכי. הוא אומר, כל בחירות, עצם ההשתתפות שלך בבחירות, לא משנה מה אתה מצביע, האדם הכי צדיק, זה מין הסכם כזה שבו אתה אומר, כולנו יחד. אם כולנו נבחר את רבין, אז אנחנו משרתים בצבא לפי הפקודות שלו, משלמים מיסים לפי ההחלטות שלו, ואם נבחר בבן גוריון אז בן גוריון, ואם נבחר בביגן אז בגן, וביבי אז ביבי. זה בחירות. בחירות, כל מי שנכנס לקלפי, לא משנה איזה כרטיס הוא שם, הוא שותף למכלול. אנחנו לא, הכסף שלי הוא לא רק בשבילי לקנות ארוחת בוקר, אלא הכסף שלי חלקו לכל הפחות הולך להחלטה כללית. איזה כביש לבנות, איזה בית חולים לבנות, האם לשקוע בכביש או בכלל, האם בישיבות או בתיאטרות וכסאות. זה החלטה. אתה חלק מי? עם. כספך הוא חלק מכסף של עם. אומר הרבי מסאטמר, אתה לא יכול שותף עם אנשים כאלה. אסור לך להיות שותף, אסור להצביע בבחירות. אנחנו אומרים, כן, למה כן? ואתן לכם דוגמה על שאלה שנשאלתי, איך אתה, אמרו לי, איך אתה יכול להצביע בבחירות, איך אתה יכול לשבת בצבא, כשהמדינה, יש לה פשע כזה גדול של ידי תימן, שלא חקרו אותו. והתשובה שלי, כתובה ברמב"ם, ברמב"ם אומר, כל אדם ידון אחר רובו. זאת אומרת, כשאני פה דן בן אדם, אני דן אותו לפי רוב מעשיו. אתה לא אומר, בגלל שפעם אחת לא קמת לתפילה, אתה רשע. בגלל שפעם אחת נכשלת ואכלת לו... אבל יש מעשים שאין עליהם סליחה. אז זה הטעות, יש מעשים שיש להם סליחה. זה בדיוק כך, ההלכה אומרת שגם אם עשית טעות... אבל אתה יכול לקחת בן אדם שרצח, וכל החיים הוא היה בן אדם טוב, ופעם אחת הוא רצח ולהגיד, אוקיי, אז זהו, בסדר, הוא עובר. אז אני לא אומר אם אדם רצח, אז אם פעם אחת הוא רצח, אז בסדר, מכיוון שיש מעשים שהמשקל שלהם הוא שקול כנגד הכל. אז כתוב באותו רמב"ם שאנחנו מדברים, כתוב שברצח שקול כנגד הכל. אז אתה לא אומר אם הוא פעם אחת רצח, היום אחד הוא רצח, כל החיים שלו נתן צדקה, זה הוא בסדר. זה לא. אבל יש דברים, שנייה, יש דברים שאתה אומר, אני שוקל מצוות כנגד חובות. והמדינה עשתה טעות, גזרה פאות, חטאה וחטפה בלי רשות 200 או 300 ילדים מלטמן. השאלה עכשיו, המדינה הזאת בגלל זה, צרוף אותה, תרסק אותה, אל תתגש לצבא שלה, אתה יכול לומר דבר כזה? אז מה יקרה? מה יקרה? מה שיקרה זה פשוט, לא תתגש לצבא, יבוא הודעה שלך, יגמרו אותך. אז לא היה 300 ילדים, ולא גם 3,000 ילדים, גם לא 300,000 ילדים. זה מה שיקרה. אז אדם בגלל שיש איזו נקודה אחת שהיא מאוד חשובה, אבל במכלול, הכלל הוא בטל ברוב. לא רק בזה, גם באוכל בטל ברוב, אם משהו יתערבב, וגם בדין בטל ברוב, אם משהו יתערב. ומדינה, אומר הרמב״ם, גם מדינה, הולכים אחר הרוב, יש מיעוט ורוב, אתה לא אומר, אם יש נקודה אחת שלילית, זה לא בשבילי. לא ככה מתנהלים. הם מתנהלים. ולכן, כשאני שואל עכשיו עם רבין, שאני מתנגד לחלוטין להסכים אוסלו שהוא עשה, האם אני מקבל את זה שהוא ראש ממשלה? כן. מקבל. למה? כי הוא מנהל מדינה יהודית. ועצם עובדה של מדינה יהודית, אגם שהיא נותנת כסף ללהט"בים ודברים אחרים שאני לא מוצא חן בעיניי, כן? עצם קיום מדינה יהודית זה הצלה מדהימה לעם ישראל מבחינה תורנית. למה? שבארץ יש 5% התבוללות, בארצות הברית יש 58% התבוללות. עצם להיות המדינה היהודית זה הצלה מהתבוללות. עצם להיות המדינה היהודית זה הצלה מפירוק עם ישראל. אז נכון, יש חלקים חסרים, גזרו פאות בתחילת הקמת המדינה. אבל עצם הקמת המדינה זה הצלה לעם ישראל. זה גם הצלה ממוות. לפני שיקום המדינה, ששלטו פה הטורקים, ששלטו פה הבריטים, יהודים שילמו בחיים שלהם. בגלל שהיה פה שלטון בריטי. זה שהיה פה שלטון בריטי ולא שלטון יהודי בצפת,
אז אפשרת לערבים לעשות פרעות שגררו רצח, פציעה, אונס והכל. זה מה שקורה, שיש שלטון לא יהודי. כשהפה הטורקים, הפקרות, אין מערכת משפט. לדין ולדיין. באה ממשלה יהודית, יש דין ויש דיין. לא הייתה ממשלה יהודית, יהודים לא יכלו לעלות לארץ. כמה מדינה יהודית בתש"ח, תוך שנתיים עלו לפה לארץ כמעט מיליון יהודים. אז יש זכויות ויש חובות. גזרו פאות, נכון, בשנים האלה. אבל עלו מיליון יהודים. ואתה מחשב שכר מצווה כנגד הפסדה. אתה מחשב את המכלול. במכלול זה נס. במכלול זה ברכה. אז אני מעדיף להיות שותף למכלול הזה, ואני יודע שיש פה חובות, יש פה זכויות, והזכויות הן לפי דעתי פי מיליון מהחובות. גם אם המדינה עושה משהו נורא, כמו, כמו גירוש גוש קטיף. אז אני אומר, גם אם המדינה עושה דבר נורא, כמו, כמו, כמו גירוש גוש קטיף. אני חלק מהמדינה. אז מה קו האדום? יש, קו האדום, כמו שהזכרנו קודם, זה רצח. אני לא מדבר, שוב, לא מדבר אם מישהו רצח בטעות, זה יש בכל מקום. אבל מה בפועל אני צריך לעשות בתור איזה? אני עכשיו צריך להשפיע שהמכלול יהיה יותר טוב. שאחוז הטוב במכלול יהיה יותר, הוא יעלה, והוא עולה. רק רצח זה קו אדום? מה? רק רצח. אני אומר, בדוגמה של אדם פרטי, אתה הזכרת רצח. ובדוגמה של מדינה? בדוגמה של מדינה. יש פה יש שיקול. אז חכמי ישראל באו ואמרו, שלא כמו הרבי מסתמר, שלפי דעתי הוא מסתמך על נתונים מוטעים, כן? שלא כמו הרבי מסתמר, המכלול יותר, המעלות יותר מחיסרון. עצם העובדה שפה יש רק 5% בעלות, ובכל מקום אחר בגלות יש 58% בעלות, זה כשלעצמו, זה כבר שמיים בארץ. אז גם כל תקלה רוחנית שתהיה פה, היא לא שוות ערך לנושא הזה. כי התבועלות זה מחיקת עם ישראל. מחיקת עם ישראל. אז גזרו פאות, יצמחו פאות מחדש. אז... הסכמי אוסלו, זה ממש הוביל לרצח. הסכמי אוסלו זה טעות שנעשתה מ... לא מראות. לא, אנחנו, לא, אנחנו לא מאמינים שהוא רע, רבין, שחתם את הסכמי אוסלו. כן? וברור, אנשים שילמו בחיים שלהם, אבל כל מלחמה אנשים משלמים בחיים שלהם. משלמים בחיים שלהם, ואני אומר, אף על פי כן, אנחנו כן לא נתגייס לצבא, כי אם לא היה צבא, המצב יהיה קטסטרופה. אם לא היה צבא, כל דאעש, במקום להרוג אחד השני, ירגעו אותנו. כלומר, אנוס את הנשים היזידיות, ינסו את בנות ישראל. זה מה שהיה, וזה מה שיהיה. אין פה שום שאלה. לא שאין פה ספק, אין פה שום ספק. עדיף לי צה"ל עם המעלות והחסרונות שלו, מאשר שלא יהיה צה"ל, שזה אסון פי מיליון. אז אנחנו מחשבים תמיד את המכלול מול התקלה. אני מעדיף להיות שותף עם בנות ישראל, עם האורגן שנקרא מדינת ישראל, ולא למשל עם האורגן שנקרא ארצות הברית, או צרפת, או אנגליה. אתה תמיד שייך למשהו. אתה לא חי לבד על אי בודד. אם אתה לא מצביע בארץ, אתה מצביע בצרפת. אם בצרפת אתה תפלה עם המדינה, אתה תפלה עם ניסיון המדינה, אתה תפלה עם זה. עם כל מה שהיא עושה, צרפת, למה שם זה בסדר? למה שלהם מסיעים בארצות הברית זה בסדר? הרי המדינה משלמת שם, מממנת במיליארדים דברים שאתה לא מסכים איתם. עצם שאתה מצביע, אתה שם דגל אמריקאי. אתה חלק מהאומה האמריקאית. אתה שותף עם האומה האמריקאית. אני מעדיף להיות שותף עם עם ישראל. כן. אני יודע. אני יודע יותר מזה. שהזכויות שיש לי מתחלקות בכולם. ישראל ערבים זה וזה. ואני לוקח לעצמי את העבירות של כולם. ואנחנו הולכים ביחד. ועם זאת, שווה לי. שווה לי. הגמרא אומרת שישראל יהיו ערבים זה בדרך כשנכנסו לארץ. נכנסו לארץ, זאת אומרת, אתה שותף עם כולם בזכויות שלך, ואני גם שותף בזכויות של אחרים. שותף עם כולם בעבירות שלך, וגם בעבירות של אחרים. ואני אומר, אף על פי כן זה שווה. אז מה להיות שותף? אם להיות שותף עם הצרפתים?
עם האנגלים, עם הרוסים, עם מי בדיוק? עם האוקראינים? עם מי? אני מעדיף לא שותף עם, עם האחים שלי. כי אני יודע שאנחנו בתהליך של צמיחה חיובית. כולנו בדרך של צמיחה חיובית, ואני מעדיף להיות איתם. לא להיות, לא להיות עם אומה אחרת. אז נכון, לא, יש דברים שהם מרגזים אותי, ויש לי ויכוח, ודיונים, וצעקות, וזה, ורק השבוע היה לי דיון בבגץ, טבעו אותי, וויכוח עם נשיאת בית המשפט העליון, על, על דברים שאמרתי ולא הסכימה. אני לא מסכים על ההתנהגות שלה. אבל ברוך השם שיש פה, שיש פה מערכת משפט. עם זה שאני לא מסכים איתה. כי על זה אני לא מסכים איתה, אבל אבוי אם לא הייתה פה מערכת משפט. אבוי. או אבוי אם הייתה פה מערכת משפט של האנגלים, או של הטורקים, או של הרוסים, או של הערבים. שכשהיו פה הבריטים, הם תלו יהודים, ויש פה עדיין בבית העלמין של צפת קבר עולי הגרדום. תלו יהודים על מה? על זה שנלחמו להגן על יהודים אחרים. אז עם כל הכבוד לאימפריה הבריטית, אני מעדיף להיות שותף עם האחים שלי. שותף. במיוחד שהשותפות היא מחזקת את הצדדים החיובים במדינת ישראל. מאז קום המדינה ועד היום, המדינה במספרים עלתה פי 10. היינו 650 אלף, היום 6.6 מיליון. במספר האנשים. אבל במספר הישיבות, צמחנו... מ-150 בחורי ישיבות ל-150 אלף בחורי ישיבות. זאת אומרת, רוחנית צמחנו פי 1,000, מספרית פי 10, זאת אומרת, במילים אחרות זה... גדלנו פי 100 אובייקטיבית. זה מבחינה רוחנית. המדינה צמחה פי 100 מבחינה רוחנית. שזה דבר מאוד, מאוד משמעותי. מאוד משמעותי. ובשנים הבאות שוב יצמח, וצומח כל הזמן. מבחינה רוחנית המדינה צומחת. אני מעדיף להיות שותף עם האחים שלי. גם אם יש לי איתם ויכוחים. גם אם יש גזירת פאות. גם אם יש עיוותים במערכת המשפט. כי מערכת המשפט הזאת היא הרבה יותר טובה מכל מערכת אחרת, ואני גם אותה, דן על פי רובו. איך דנים מערכת? להיות, לא לדון על פי רוב, אי אפשר לחיות. כי בחיים אנחנו הולכים על פי רוב. אתה לא יכול להתנהג לא על פי רוב. אני לא אצביע למפלגה הזאת, כי המעשה של פלוני לא מוצא חן בעיניי. המעשה של מולה לא מוצא. אז אם היא תצביע? אם היא תצביע? מפלגה היא, שם גם כאן הכל בסדר. יש לך מפלגה שהכל בסדר? יש מפלגה שהכל בסדר? אין. אז לא תצביע לאף אחד, רק לעצמך. ואתה בסדר? 100% בסדר? תמיד זה בסדר? אז גם לעצמך לא תצביע. ככה לא מנהלים חיים. ככה לא מנהלים חיים. אתה בסדר, כי רוב מעשיך בסדר. במפלגה הזאת בסדר, כי רוב מעשיה בסדר, במפלגה הזאת בסדר, כי רוב מעשיה בסדר, וגם היא בסדר, וגם היא בסדר, כולם רוב מעשיה בסדר. כמו סל הסבתי. שימו בתוך מטפחת את כל הפתקאות. אז מה נשאר? אם כולם בסדר, אז מה נשאר? מה שהכי בסדר. מה שהכי מתאים לי. נחבט המצלמה ואני אגיד לך. אבל אני חושב שהכי בסדר, זו מפלגה שהיא דואגת, שמקדמת יותר מכל דבר אחר, גם את הערכים המרכזיים של התורה, שזה ארץ ישראל, את העלייה לארץ, את בניין הארץ, את יישוב הארץ, את התורה, את ערכי התורה, את החיזוק של עם ישראל. יש הרבה מפלגות שעושות את זה, שעושות את זה יותר, שעושות את זה פחות, אבל זה הדברים המרכזיים שבתורה, תרי"ג מצוות, תרי"ג מצוות הם... הם המרכזיים, ובתרי"ג מצוות יש ארץ ישראל, ויש עם ישראל, ויש הגנה על עם ישראל, שבעיניי היא לא פחות מצווה. מי שמתגייס לצבא, זה עושה מצווה אדירה, לא תמוד אדם רעך. כיבוש הארץ, יישוב הארץ, זה מצוות מרכזיות בחיי עם ישראל. אז אני תומך באותו אדם שתומך בדברים החשובים האלה.
בסוף בקלפי, זה יוצא אות מסוימת. אבל באופן אמיתי כולם בסדר, כי כולם רובם טוב. זה מה שאני אומר לכם עכשיו, שמעתי מהרב אליהו. פעם אמא שלי שאלה את אבא שלי, למי אתה מצביע? למי הצבעת בבחירות? הוא אמר לי, היה לי קשה מאוד להחליט. לא יודעת אם הלך להצביע. הוא אומר, למי הצבעת? הוא אומר, היה לי מאוד קשה. עכשיו, יש כאלה אומרים, היה לי מאוד קשה, מה בכוונה? כולם רעים. כולם בעייתים. הוא אמר לה, לא, כולם טובים. כולם טובים. אמר לו, ומרץ? הוא אומר, אם יש מישהו שלא עושה משהו טוב, זה אשמתי. זה אשמתי, שלא עשית את העבודה שכמו שצריך. אני יכול להאשים אותם, שהם לא יודעים תורה? זה לא, זה לא אשמתם, זה אשמתי. הוא אמר לה, כולם טובים. למה? אתה צריך לפתוח המון צעדים קדימה. ברור שכן. מה השאלה? אם אדם לוקח את זה, אתה אומר, כולם אחים שלי, את כולם אני אוהב, ולכולם אני רוצה לעזור, ולכולם מסתכל בעין טובה. אז, אז אפשר באמת להצליח ולרומם אותם. אבל אם יש לי עיניים בקורטיות על המפדל, ועל אגודה, ועל הליכוד, ועל כחול לבן, כולם יש לי ביקורת? על כולם יש לי טוב לומר. מה, אין מעלות טובות לכחול לבן? יש להם אלפי מעלות טובות. ולאגודה אין מעלות טובות? יש להם אלפי מעלות טובות. ולימינה הם מעלות טובות? יש להם אלפי מעלות טובות. ולחפש צריך חסרונות? גם לכולם הם צריך חסרונות. ואנחנו צריכים לחפש את ה, לא את החסרונות, את הזכויות. כי בסוף אדם נידון אחר רובו. עיר נידונה אחר רובה. מדינה נידונה אחר רובה. מפלגה נידונה אחר רובה. ככה אנחנו נידונים. נידונים אחר הרוב. ואחר הרוב, ברוך השם, הרוב טוב. וככה מחליטים. והגמרא אומרת שכמו שהאדם שופט, כך שופטים אותו. אם אתה שופט אנשים לשלילה, גם אותך יגידו, יש לך חיסרון כזה, עשית פעם טעות, אתה פסול, את פסולה, אלה פסולים, כולם פסולים. גם כלפי עצמנו? כן, גם כלפי עצמנו. באמת, אם אני אומרת עכשיו, אני לא טובה, אז אומרים בשמיים, סבבה. אוי ובוי למי שאומר עצמו אני לא טוב. אבוי למי שאומר, אסור לאדם, אומר חפץ חיים, אסור לאדם לדבר לשון הרע, גם לא על עצמו. אבל באמת לפעמים מרגיש שכאילו... אז זה טעות. תחזירי על זה בתשובה. הם יותר כאילו גדולים מהמעשים הטובים, כי פתאום, כי גם לא, גם אפילו זה יכול, הנה אני אעלה זכות על המקום הזה, שכאילו פשוט, בתור שלנו אני פשוט עושה אותו, אז אני לא מתעסקת בו, אבל כשאני עושה נגיד משהו שהוא לא מתוקן, אז... אני ממש מתעסקת בו, כאילו, ואני פגעתי, למה זה לא היה מדויק? אבל... כנראה גדול כזה. לתקן צריך. לא למרוח. חס ושלום, לתקן צריך. אבל לתקן מתוך עין טובה. לבוא לומר, ברוך השם, אשראי שזכיתי להיות בארץ ישראל, זה כבר שכל כנגד כל המצוות כולם. זה, אשראי. ואני לומד למדרשה, אשראי. ודאי, מה השאלה? הגמרא אומרת, יש ביטוי בגמרא, אם יש לאדם מליץ אחד מני אלף, ויאמר פדהו מרדת שחת, אומרת הגמרא, אם יש לאדם 999 מלאכים שמלמדים עליו חובה, ומלאך אחד שמלמד עליו זכות, למי שומעים? למלאך שמלמד עליו זכות. ואפילו מלאך שמלמד עליו זכות. הוא 999 חובות יש לו ללמד, וזכות אחת. כך כגמרא אומר. כן? כמה זה יוצא אחד מי? אלף? לא. יש 999 מלאכים שלמדים חובה, ואחד שלמד זכות. ואותו אחד שלמד זכות, יש לו רק אחד מיני אלף. אחד למיליון. אם יש לך אחד למיליון זכות, אתה ניצול. ככה אומרת הגמרא. אז מי שנפטר, אז כאילו, אין מלאך שאמר לך. לא, מה זה אדם, יש אנשים נפטרים בחיים כי סיימו את התפקיד שלהם, סיימו את חייהם. זה שאדם נפטר, זה לא שהוא נגמר. אז זה לא שיש קרה על זה? לא, יש לפעמים, זה לא, אני לא אומר, זה הגמרא מגדירה,
למה מגדירה, מגדירה את המספרים האלה? כדי שנבין שהיחס צריך להיות מכלול חיובי. תסתכל על המכלול החיובי. אל תחפש את הנקודה שלי, תגיד, יש אחד מיני אלף חובה, אני שרוף. לא. לא. זה הגדרה, הגדרה, הגדרה הלכתית היא חצי-חצי. אבל גם החצי-חצי, המשקל הוא לא משקל רגיל, זה משקלים אחרים. אבל בכל מקרה, זה, ההגדרה היא מכלול. החיים הם מכלול. אתה אוכל לחם, אתה אוכל מכלול. גם אם יש בתוכו, חלילה, חרק אחד שנטחן. אתה אוכל מכלול. כי אם אדם לא יתייחס ככה, הוא לא יכול לאכול לחם, לא יכול לאכול ריבה, לא יכול לשתות יין. כל יין שאתם שותות בנות, שלא יהיה לכם שום טעות, כן? בענבים שמהם עושים את היין, בתוכם יש הרבה חרקים. לא מספק המדיין, אני אומר לכם, כן? וזה נהיה היין, והחרקים נמחים ושוקעים, וביין שאתם שותות יש משהו מהחרקים. אז לא תשתו יין? כן. אבל אני לא מסכימה. לא דיברת על פורים, דיברת על כללי. וכן זה הדרך. כל אוכל, כל לחם שאתם אוכלות. מה? כשקצרו את החיטים, לא היה שם מקום לחרקים? היו. נתחנו, נתחנו. אז מוציאים את זה, כי אם זה חרק שלם, אז אתה לא משהו בטל. אז אתה מוציא אותו. אבל יש דברים שאתה לא רואה אותם, והם נתערבבו. אז ככה חיים. ובחיים כל דבר. אחרת אדם לא נשם אוויר, כי באוויר יש מיקרובים. אוי ובוי, נשמתי כעת איזה מיליון מיקרובים. אוי ובוי, למי שחי ככה. אבל אם יש כל כך מלא מלאכים ודבר אחד, כאילו, כל כך מלא חובה ואחד זכות, אז ככה גם צריך לתת זכות גם על אנשים שעושים מלא מעשים רעים ודבר אחד קטן, טוב? אני, זו, אין אנשים שעושים מעשים רעים. נגיד רוצחים או כל מיני. רוצחים? זה שכל, כנגד הכל. יש, לא, אנחנו לא... הרצח זה לא נחשב, רצח זה הכל חובה? כתוב, רמב"ם כותב את זה מפורש, רצח אדם פוגע הוא ובנה ובני בנה וצף כל הדורות, זה דבר מאוד חמור. אבל יש, אני רק אומר, אנחנו לא, בואו לא, לא נדון כעת מה הדברים הכי חמורים. אל תחפשו בעצמכם את הכי, תחפשו את הגישה, אני רוצה שתלמדו את הגישה. יש מכלול שנקרא מדינת ישראל. במכלול הזה יש מעטפות של אולמרט. בסדר? יש. לאולמרט אין מעשים טובים? יש. יש את ההסכם האוסלו של רבין. לרבין אין מעשים טובים? יש. ודאי שיש. וכן על סדר. בן גוריון, גזורת הפירות שבזמן... אין לו מעשים טובים? יש לו, ודאי שיש לו. ואתה תתרגל להסתכל על המכלול ואת המשקל החיובי. הגמרא גם אומרת, יש כלל. מתה כלפי חסד. מה זה מתה כלפי חסד? מאוד משמעותי הכלל הזה. אומרת ההלכה, אם יש איזון, חצי חצי, חצי חובה, חצי זכות, אז מה אתה עושה? בדיוק ככה על הקסקס. מה עושה הקדוש ברוך הוא? כלפי חובה או כלפי חסד? אומרת הגמרא, מתה כלפי חסד. מה זה? מתי יש לך פעם על הקסקס? איך יהיה על הקסקס? זה לא, לפי דעתי החידוש פה, זה לא שעל הקסקס. שתבין מה הגישה, הגישה היא צדק, צדק, תרדוף, תחפש את החיובי. תשפוט את חברך בצדק, אתה יכול לשפוט את השלילי, יכול לשפוט, תשפוט אותו חיובי. זה הלכה, הלכה, הלכה אומרת, תשפוט את חברך בצדק. אבל למה צדק זה אומר חיובי? זה צדק, צדק זה לשפוט אותו חיובי, יש משפט, יש משפט. יש, תשפוט את החיובי. גם במדין זה ככה. בית דין, כתוב שצריך לזכות, צריך לחייב, צריך שניים. שניים שמחייבים, זאת אומרת, לא אחד, שניים שמחייבים. כי הכיוון הוא נוטה כלפי חסד. זה מאוד חינוכי. אנחנו לא הולכים את כולנו שופטים עכשיו, להכיר דיני משפט. אנחנו הולכים להבין את הגישה. הגישה היא תחפש את החיובי. אל תחפש נקודה שלילית, בגלל הנקודה השלילית, תצבע את הכל בשחור. סיפרתי לכם פעם את הסיפור על הבן איש חי, מזבוב. אני אספר אותו עוד פעם. מעשה היה, הבן איש חי כותב את הסיפור הזה. הבן איש חי גם חי בבגדד. אומר, יום אחד מישהו מבגדד נסע לאירופה. ובימים ההם זה היה דבר נדיר.
נחזר לבגדד, וכולם נאספו אותו, ושאלו אותו, תגיד, איך היה, מה קרה, וזה. בתקופה היא צריך לזכור, בערך 90% מהיהדות היו באירופה וברוסיה, 10% היו במדינות ערב, פחות או יותר. אפילו פחות. זה פחות או יותר היה. אז הוא אמר, תשמעו, זה לא בדיוק, תשמעו, מה אנשים שם הלכות בלי כיסי ראש, חלקם לכל הפחות, וזה, וזה לא בדיוק. והגיע הדברים לאוזנו של הבן איש חי, והוא קרא לו, ואמר לו, אתה כמו זבוב. אולי אני זבוב, למה הרב אומר לי ככה? הוא אומר, אני אגיד לך למה. יש לך בן אדם, יפה, שלם, בריא, כל המעלות שיש לו, יש לו פצע על האף. לאיפה זבוב ילך? לפצע. זאת אומרת, יש לך ציבור באירופה, יהודים שמסרו נפש לשמור על היהדות שלהם, מוסרים נפש לאכול כשר, מוסרים נפש לא להתבולל בין הגויים, כן? והאישה הלכת בכיסוי ראש. זה מה שראית? אז אתה כמו זבוב. כך הוא אמר. ולא רק אמר לו, גם כתב את זה בספר שלו. זה סיפור הזה. ולמה הוא סיפר את זה? לא בשביל ללך להיחלב בן אדם ההוא. אף אחד לא יודע מי הוא, כן? לא משנה. שלמד אותנו, אל תהיה זבוב. אל תהיה זבוב. אל תחפש את הפצע. תחפש את החיובי. זה העבודה שלנו. וזה נכון כלפי המפלגות, וזה נכון כלפי המדינה, וזה נכון כלפי הכנסת, וזה נכון כלפי הרבה דברים. ברוך השם, וכלפי העירייה וכו'. זה לא אומר שאם נסתכל על החיובי, אז אני אצביע לכל המפלגות. זה לא. אני אחפש את היותר חיובי, את מי שיותר מצמיח, את מי שיותר מתאים לי. זה לא שאני אומר, זה שאני מסתכל בעין טובה, אז אני הכל אותו דבר, וכל, גם הרשעים וגם הצדיקים, כולם באותו משקל. לא, לא, זה לא, זה לא המשמעות, בשום אופן לא. יש לי בהחלט עניין לקדם את הדברים החיוביים יותר ויותר ויותר, ולדחוף אותם קדימה יותר ויותר ויותר. אבל לא כדי שאני אגיד שהוא לא בסדר. שאלו אותי השבוע לגבי סרטונים שיצאו, שצחקו על בני גנץ. שהוא קצת מגמגן, קצת בעלת הלשון, קצת טעה וכו' וכו'. אמרתי, לפי דעתי אסור, אסור לצחוק עליו. זה לא נכון. יש לו מיליון זכויות. מה אתה צוחק עליו? אם אתה רוצה לבוא לומר, אולי הוא לא מתאים, תיזהרו, יכול להיות, אם זה המסקנה. אבל זה בעיניי הרבה זכויות. הרבה זכויות. למה לצחוק על בן אדם? אם זה משהו ענייני, בסדר, כתוב שמותר לך עליי משהו ענייני, אתה הולך לעשות עסק עם בן אדם, ותשמע, חביבי, הצ'קים שלו חוזרים, אל תעשה איתו עסק. מותר לו. אה? זה משהו ענייני. אז אם זה משהו ענייני, זה מותר לך. וזה לצחוק, זה לא נכון. אז אם זה משהו ענייני, יכול להיות שזה מותר. אני אומר באופן כללי, אנחנו צריכים לדעת, לא עושים איזה צחוק. אנחנו, כשראינו את הסרטון הזה, אל תעשה מזה צחוק. תגיד, חבל, כואב לי הלב שזה ככה. אז אני לא אצביע לו. אוקיי, אני אצביע, לא משנה. אבל הרעיון צריך להיות הרעיון שלא, אתה לא... ולפעול לא ידבך, אל תשמח. הוא לא אויב שלי, אחי. אבל אפילו אם זה היה אויב, כי זה לא המגמה, לא לחפש את ההוא שיפול. אנחנו לא מצביעים רק לו גנץ, או רק לו מרץ, או רק לו זה, או רק לו זה. כי בינינו כולם חיובים. כולם חיובים. אנחנו רוצים את היותר חיובים. ועמך כולם צדיקים, יש ביטוי כזה. כן? זה לא סיסמה של תנועת נוער. זה הסתכלות חיים. הסתכלות חיים. צריך לדעת את זה. אני רוצה לומר לכם איזה משפט מאוד מעניין. אתם יודעים מה זה, יש תנועות אנטישמיות. היום זה ה-BDS. פעם היו כל מיני גופים אנטישמיים שהרימו ראש. מה היו עושים אותם את האנטישמיות? כן? היו לוקחים את היהודים, מחפשים איזה נקודת תורפה שלהם. כן? ודרך זה מצרים את כל העם היהודי. דרך האף הארוך שלהם. האף שלהם ארוך, ליפה, תראו את זה. כן? או שהם עוסקים בהלוואות. מה זה רע לעסוק בהלוואות? כל העולם מסתכל על היהודים. כל הכלכלה, כל הבנקים מסתכלים על הלוואות. כן? אז מה רע בזה? לא משנה, אבל
אתה מתעשר מזה שאנשים לוקחים הלוואה, אז אתה מתעשר מצרותיהם של אחרים. דרך זה הצעירות, כל היהודים כעושקים את העולם. לקחו נקודה אחת, שאולי יש בצד שלי, אולי לא, לא יודע, לא משנה, ודרכה הצעירות כל העם היהודי. לא התייחסו למכלול. וכשאתה מתייחס באופן כזה, אז זה פשוט גישה שלילית. גישה שלילית. גישה ש... התפקיד שלך הוא להסתכל על החיובי, ולעודד את החיובי, ולהצמיח את החיובי. זה הביטוי של מעט מאוד, דוחה הרבה נחושך. קיצור, בנות, אם השאלה למי להציע בחירות, הנה התשובה. קודם כל, עצם השותפות בבחירות, זה עצמה דבר חשוב. אנחנו יכולים להצביע לעם ישראל, ולא להצביע לנשיא צרפת. אם זה יהיה פלוני, הוא אמר לי בצרפת, כי זה לא העם שלי. ואני מסלם מסלם לא לעם שלי. אפילו לא בארצות הברית זה לא העם שלי. מה יש לי להצביע בארצות הברית זה לא העם שלי. מי ינה מהכסף הזה? העם שלי לא? אני שמח שאמריקה נבנית ושצרפת נבנית. עדיף לי לבנות את העם שלי, שלא מסלם לעם שלי. למה שלא מסלם לעם אחר? בוא נבנה את העם שלי. תם הצרפתי, יבנו הצרפתים. תם האנגלי, יבנו האנגלים. אני צריך לבנות תם האנגלי? למה צריך להצביע להם? ושאלה מיסים להם ולהתגייס לצבא שלהם? ולמה? כמה יהודים נהרגו בעולם בכך שנלחמו בצבאות זרים? לפעמים יהודים הרגו אחד את השני. אחד נלחם בצבא צרפת, אחד נלחם בצבא גרמניה, הוא למען הצבא הזה, הוא למען הצבא הזה, הגיעו לשדה הקרב, וזה רק את אח שלו. למה? בשביל מה? של מה? כמה יהודים נהרגו במלחמת העולם הראשונה בצבא גרמניה? עשרות אלפים. עשרות אלפי יהודים נהרגו במלחמות, במלחמת העולם הראשונה, יהודים, יותר מקום של יהודים שנהרגו מקום מדינה ועד היום. במלחמות של עמים זרים שלא מעניין אותי בכלל מי נצח. בשביל מה? יהודים נהרגו בצבא רוסיה. בשביל מה? בשביל מה אני צריך ללחם בצבא אוסטרו-הונגריה? בשביל מה? יהודים ניקו את המחרות של תימן. בשביל מי? למה יהודים צריכים לנקות את המחרות של צנעא? אתה חלק מהאומה התימנית, תנקה את המחרות. זה היה החוק בצנעא. מי מנקה את המחרות? היהודים. כל הג'יפה. למה? אתה חלק מהמערכת, תנקה. ברור שאני חלק מהמערכת. אני צריך לנקות את הג'יפה של, של, של הערבים בצנעא, בצנעא. אני חלק מהמכלול הזה, למה? אני חלק מהמכלול של העם שלי, אם אני צריך לנקות, סליחה, ביוב, לנקות אותו בארץ ישראל, לא לנקות אותו בצנעא. שישפילו אותי, שיבזו אותי. אני צריך לגייס את הילדים כמו שהיה ברוסיה. היו לוקחים את הילדים לצבא הרוסי, אתה חלק מהמדינה, אתה שרת בצבא. היה בעצר, ולוקח את כל הילדים היהודים, שהתגייס את הצבא הרוסי. שחצי מהם מתים בשנה הראשונה, וזה לא משנה לו. והחצי השני סופגים מכות ולבונות וביזיונות, וחלקם נלחמים לצבא הרוסי. אתה חלק מהעם הרוסי? תשרת. יבוזו לך ותשרת. ובצבא הטורקי אותו דבר היה. כשהטורקים שלטו פה, אני אמרו לכם, אתה חלק מהאימפריה הטורקית, תתגייס לצבא הטורקי, תחטוף ביזיונות ולבנות ותאכל טרף, אתה חלק מהטורקיה, שתשרת את צבא הטורקיה. אני צריך לשרת את צבא הטורקיה? אני מעדיף לשרת בצהל. אני מעדיף להיות חלק מהאומה הישראלית ולא לשרת לא בצבא הרוסי, ולא בצבא הטורקי, ולא בצבא האמריקאי. להגן האינטרסים של רוסיה, או של אוסטרו-הונגריה, או של גרמניה, או של צרפת, או של תימן. אני מעדיף להיות חלק מהאומה היהודית, וזה בחירות. אנחנו מכלול. ועוד איזו נקודה מאוד חשובה. מאוד חשובה. אני חושב שהזכרתי לכם את זה פעם אחת, אבל זה אחד הדברים הכי מופלאים שיש. יש סקרי בחירות, נכון? איך עושים סקרי בחירות? אז נגיד היום בישראל, סקר בחירות,
בסקרים האחרונים שאומרים, ביבי עלה במנדט אחד על, על גנץ, כן? אגב, כל הסוקרים מצאו פחות או יותר אותו דבר. איך עושים סקר בחירות? כמה אנשים סוקרים בסקר בחירות? 507 אנשים בסקרים האחרונים. כמה זה? כמה זה 507? זה לא אחד מני אלף, כי אין 507 אלף בוחרים, אלא זה אחד מתוך 10,000, אולי גם לא, מתוך 100,000, כן? למה? איך עושים את זה? איך אתה מניע? בודק לך, אז פעם מישהו אמר לי, משל דומה, אתה לוקח טיפת דם מבן אדם, נכון? אתה עושה לו בדיקה, ואתה מוצא שיש כך וכך כדוריות לבנות, כך וכך כדוריות אדומות, ושאר חלקי הדם, כן? ולפי זה אתה אומר, אם הטיפה הזאת היא ככה, אז הכל ככה. זה הרעיון שעומד בבסיס הסקר, נכון? זאת אומרת, ההנחה הבסיסית שעומד בבסיס סקרים, שאנחנו גוף אחד. כי אם אתה עושה בדיקה דם לאחד, אתה לא יכול לדעת מה קורה לשני. אבל אם אתה עושה סקר על מדגם, ואתה רואה בתוך המדגם הזה זוזה, נגיד לביבי, אז אתה יודע שזה נכון בעוד 10,000 אנשים אחרים. אם אחד זז פה, 10,000 אנשים אחרים זזו בכל המדינה. שתיים זזו פה, כנגד כל אחד. זזו אנשים. זה משהו מדהים, לא? זה, זה, זה אומר שאנחנו מתפקדים כמו יחידה אחת. זה הדבר שדיברנו עליו קודם. עצם ההשתתפות בבחירות אומרת, אתה חלק מיחידה. כמו שבצבא יש יחידה. מה זה יחידה? כולם נלחמים ומוסרים נפש של כולם. נכון? למה? כי אנחנו יחידה. והצבא זה יחידה, וחייל נכנס לעזה או ללבנון או לכפר מחבלים, אז הוא אומר, אני מוסר נפש למרות שאני לא רק של אמא שלי. אני של העם. הוא מוסר נפש שלי, אני מוסר נפש שלו. אנחנו יחידה אחת. ולכן זה עובד. אבל מדד שתעשה פה לא מועיל לבחירות באמריקה. תעשה פה מדד על 500 או על 500 אלף. זה יגיד לך באמריקה הדמוקרטים, הרפובליקנים יזכו? לא. אם תעשה שם בדיקה, אז זה מועיל שם. אתה עושה פה בדיקה, אז זה מועיל פה, כי פה אנחנו כאיש אחד בלב אחד. זה המציאות. ואני רוצה לומר לכם שזה זכות להיות כאיש אחד בלב אחד עם עם ישראל. לא משנה למה אתם מצביעות. עצם זה שאנחנו כיחידה אחת עם, עם העם שלנו, ולא כיחידה אחת עם העמים האחרים, זו זכות גדולה. זכות עצומה. ולכן כתוב שמי שנמצא בארץ ישראל, זה שקול כנגד כל המצוות כולם. למה? עצם יש את הביחד. זה ברכה. זו ברכה. אם אתה נפרד, כל הפורש מן הציבור, אין לו חלק לעולם הבא. תזכרו את זה. יש כאלה שאין להם חלק לעולם הבא. אחד מהם זה הפורש מן הציבור. אדם אומר, אני לא מתאים לי להיות עם האלה, כן? אני הולך להקים לי אי בודד ביער, ואני הולך לחיות לבד עם עצמי במקום ש... אין לשון הרע, ואין רכילות, ואין זה, ואני לא רוצה שותף עם מישהו שהוא לא בסדר. אני חי לעצמי. אני עיריית צפת, לא הכל נוקי בעיריית צפת. כן? יש מיסים, ויש שחיתויות, ופה ושם. אני לא רוצה לגור בצפת. איפה אתה גור בירושלים? גם שם לא. גם שם יש... תל אביב? גם לא. קדיטה. אה? גם שם? קדיטה. אבל זה לא, זה נקרא, אני אומר לא קדיטה, קדיטה זה גם בסוף יש להם שם, בסוף יישוב. אני רוצה לחיות על אי בודד, כמו ריבון של קרוזו. שם, אין שום, הכל שם בסדר. זה נקרא פורש מן הציבור.
אין דבר יותר מקטרוג לבן אדם. מה, אתה מקטרג על כולם, ואתה מה? נקי כבדולך. מה? כן, אבל זה טעות. אנחנו, הקדוש ברוך הוא עשה אותנו עם. זאת אומרת, הוא לא עשה אותנו בודדים. אנחנו עם. אז כל השגרים על הגבעות וכל מיני חיים. הגבעות, אם הם עושים את זה כדי לברוח מהעם, זה טעות. אם אומרים, אני רוצה לבנות את ארץ יהודה ושומרון, אני רוצה לבנות את ארץ ישראל, אני רוצה, למען עם ישראל אני עושה את זה, זה מצוין. אם אתה אומר, כולם לא בסדר ואני בסדר, זה טעות. לא משנה אם זה בגבעה או זה בתוך צפת. מי שאומר, כולם טועים, אני בסדר. לא רוצה לאכול לחם שמופיעים במאפייה, אני איפה לבד. לא מה ששוחטים, אני אשחט לעצמי. לא מים שאני אשאב לעצמי מהבאר. הכל מזוהם וזה, ואני תמיד ללחוץ ידיים. זה טעות. זה טעות. אנחנו עם. אנחנו עם, אנחנו גאים להיות עם ושמחים להיות עם. עם המעלות, לא יודע אם יש חסרונות. יש פסוק אומר, כולך יפה רעייתי, ומום אין בך. כך אומר הדוד לרעיה בשיר השירים, שהכוונה כנסת ישראל, עם ישראל. אז רק הוא כותב באיזה מקום, האהבה שאנחנו אוהבים את אומתנו, לא מסמת את עינינו לראות את הפגמים שבה. ואף על פי כן אנחנו אומרים, כולך יפה רעייתי, ומום אין בך. עם ישראל הוא העם הכי צדיק ומתוק בעולם. כולך יפה רעייתי, ומום אין בך. נו, זה מה שהוא כותב. מה המקום של מה שהרב קופון? שואל מה? לא יודע מה הרב קופון כתב. שלא מסמת את עינינו. שהאהבה שאנחנו אוהבים אותו בתנו. היא לא מסמת את עינינו, אנחנו יכולים לראות כמה פגעים, ובסוף אנחנו אומרים, כולה, הכל טוב. זה לא אומר שאנחנו יכולים, שאנחנו עדיין צריכים לראות שגם יש את הפגעים? לא, אנחנו לא רואים פגעים. כי אם שואלים אותי על האדם הזה שיש לו פצע באף, איך הוא? אני אומר, הוא אדם יפה. אין לו פצע, יש לו פצע, ראיתי את הפצע, ואני אומר שהוא אדם יפה. מה זה קשור? יש לו פצע קטן באף, אז בגלל זה הוא לא יפה? אז הפצע הזה זה זמני, אחר כך יתרפא וילך. אז אני אגיד, מה הבן אדם הזה? יש לו פצע, זה הבן אדם? יש לו פצע באף? מה שלום פלוני? יש לו פצע באף. זה הבן אדם? בלבנת לגמרי. זה הבן אדם? זה הבן אדם. מלא, כולו ממתקים, כולו מחמדים. הקפצה באף זה בכלל בטל, זה לא קיים, לא קיים בכלל. וכך צריך להסתכל על כל אחד ואחד. בטח כל אחד ואחד על עצמו. בוודאי, כשמסתכלים על ארץ ישראל, על מדינת ישראל, ממשלת ישראל, כך צריך להסתכל. בעין טובה. שוב, שתבינו, העין הטובה הזאת זה לא דבר ש... מונע מאיתנו לתקן אותה. אנחנו, אני מספר לכם על עצמי, אני משתדל כל החיים שלי להיות עסוק בתיקון. ומשקיע ורץ אם תרוצץ, והיום הייתי בלא יודע איפה, כמה מקומות. ובכלל מקומות דפקתי לשולחן. כמעט שברתי אותם. ועדיין אמרו לכם, ועדיין זה ככה. ועדיין זה ככה. והשבוע היה לי במשפט, בית המשפט העליון, ויש לי ביקורת על השופט, על נשיאת בית המשפט העליון. ועדיין זה נכון. ועדיין המשפט הזה נכון. זה נכון, כך, כי זה התשובה האמיתית, תסתכל בעין חיובית, תתקן את מה שצריך לתקן. איך עושים את העבודה בנפש? צריך לחשוב על זה כל הזמן, לדבר על זה, ואם בא לנו לדבר משהו רע, פשוט לדעת שזה כמו לאכול חזיר. כן? זה לאו וזה לאו. אל תדבר רע. יכול לך זה לא תאכל, גם אם יבוא לך מאוד וגם לא אכלת יומיים, נכון? אז גם הדבר ראשון הרע. אותה רמה? מה? כן, אותה רמה. אולי יותר חמור אפילו. יותר חמור מחזיר? כן. יותר חמור מחזיר. למה יותר חמור מחזיר? הגמרא אומרת, שקול לשון הרע כנגד עבודה זרה, גילוי עבודה ושפכות דמים. הגמרא אומרת. זה לאו וזה לאו. וזה למה? חמור, חמור יותר. מה? חביר זה לאו אחד, ולשון הרע זה כמה להבין. נכון. תבינו כמה זה חשוב שאדם ידבר טוב, אפילו הדבר אמיתי, אל תדבר רע. כי עניינך לראות את הטוב, לא לראות את הרע, כי לראות את הרע זה פשוט מחריב את החיים. מי שחפץ חיים אוהב ימים לראות טוב.
נצור שונך מרע, ושפתיך מדבר מרמה. סור מרע. אל תסתכל על הרע, ועשה טוב, תסתכל על הטוב. עזוב את הרע. תתמקד בטוב. זה דוד המלך. חוץ מחפץ חיים, דוד המלך אמר את זה. לא, גם על עצמך, על עצמנו. אדם צריך להסתכל על עצמו בעין חיובית. חייב. חייב, חייב, חייב. פסק הלכה. תודה רבה לכם. השם ישמור אתכם, יצליח את דרככם. שתזכו תמיד להיות חלק מעם ישראל המתוק. חלק מעם ישראל הצדיק. חלק מעם ישראל הטוב. ותשותפות עם עם ישראל, לרומם את עם ישראל, להקים שכינתה מאפרה, לרומם את בית אלוהינו, להיות שותפות ולרומם את עם ישראל מתוך הראייה של טוב שבו. אמן. להיות בריאים מהקורונה. אין קורונה.